ברוך הבא רוני, הדבר הראשון שעולה לאנשים בראש, רגע, המעבר הזה לעברית פתאום, שחושבים על קק"ל, זה אתה יודע, נטיעת עצים, מאגרי מים, התיישבות וכולי וכולי, אבל הקרן הקיימת פועלת הרבה גם בתחום החינוך הציוני, בין היתר אתם גם שותפים במה שראינו עכשיו בשדרה החמישית, ספר לנו קצת על מיזמים מהסוג הזה של חינוך בתפוצות שאתה והקרן הקיימת מעורבים בה. שלום טל, שלום מכובדים. אכן קק"ל היום זה מזמן כבר לא רק העצים, לא רק מאגרי המים, אנחנו פועלים בשורה מאוד רחבה של נושאים, וכמובן יחד עם עמיתי שר שלום ג'רבי, מנהל חטיבת החינוך, אנחנו מפתחים שפע של תוכניות חינוכיות כדי לחזק את הזהות היהודית של בני הנוער גם בישראל וגם בתפוצות. אני אשמח לתת דוגמה לאחד מפרויקטי הדגל של קרן קיימת לישראל היום, למשל בתי קק"ל או מרכזי מורשת קק"ל. אנחנו מפתחים כבר תשע רשויות ברחבי ישראל, בעיקר ביישובי הפריפריה, בנגב ובגליל, מה שנקרא בתי קק"ל, שמקיימים פעילות משלימה לצעירים, לילדים, לבני הנוער, בסוף יום הלימודים שלהם, מסייעים להם גם בלימוד המקצועות מבית הספר, גם משלימים את הפעילות החינוכית הלא פורמלית, מכינים אותם לשירות הצבאי, בעצם מצמצמים את הפערים בין היישובים בפריפריה לבין היישובים במרכז הארץ. אחת המטרות של הפעילות הזאת, בנוסף כמובן לסגירת הפערים בקרב בני הנוער, היא לחזק את ההתיישבות שלנו באזורי עדיפות לאומית ברחבי ישראל. אנחנו הבחנו מספר יישובים, וביישובים האלה מקימים את בתי הקק"ל. בתוך החטיבה לגיוס משאבים שאני עומד בראשה, אנחנו בנוסף לפעילות החינוכית גם מחברים לכל בית קק"ל כזה קהילה יהודית בתפוצות, ובכך אנחנו משיגים שלוש מטרות. אנחנו גם מצמצמים את הפערים בקרב בני הנוער, אנחנו גם מחזקים את ההתיישבות, אבל לא פחות חשוב, מחברים את יהדות התפוצות לעשייה החברתית של קק"ל. ברשותך רגע נתרגם לפני שאני אשכח על מה דיברנו. So Roni here is talking about the Jewish National Fund, קרן קיימת לישראל, activities that are not related to what the fund is mostly known for, which is water resources activities and planting trees and so on across Israel. This has been what the Jewish National Fund has been famous for from the establishment of the Jewish state, but nowadays they're also very much involved in projects of education and most importantly not in central areas in Israel but rather in the periphery communities and cities where they offer different after school activities, professional ones but also social ones to children in order to bridge for social disparities. And they're not only doing what I just described, which is called Bet Kakal, like a Kakal house, Keren Kayemet house, in Israel, but also in the diaspora, which achieves another goal, and that is to bring together and really forge a stronger connection between diaspora Jews, mainly younger generations, and the state of Israel. אנחנו נמצאים כאן באמת בלב ניו יורק, וראינו את החגיגה בשדרה החמישית בבוקר. אתה יודע, אחד הדברים שאנשים שיצא לי לדבר איתם, וזה לא משנה אם זה ימין, שמאל, או איפה האידיאולוגיה שלהם, ושמעתי את זה מכולם, זה שחשוב להם שתהיה המשכיות לדבר הזה. באמת שהדורות הצעירים ימשיכו, והקשר הזה שילך ולא יובד. מאיפה אתה שואב את האופטימיות בתחום הזה? האם זו באמת בעיה, האם זו באמת דאגה של הרבה אנשים שאתה גם מדבר איתם, ומה אתם עושים בעניין? דווקא מה שראינו היום בשדרה החמישית מחזק את החשיבות של חיבור יהדות התפוצות, לרבות את הדור הצעיר של יהודי התפוצות, לעשייה החברתית שלנו בישראל. כפי שהזכרתי, בתוך אותם בתי קק"ל, לכל בית קק"ל חיברנו קהילה. למשל, בית קק"ל מחובר לשותפינו ב-JNF, קק"ל קנדה. בית קק"ל בקריית מלאכי מחובר לשותפינו JNF UK, United Kingdom. רק לאחרונה הנחנו את אבן הפינה יחד עם יושבת ראש קק"ל, יפעת עובדיה לוסקי, במגדל העמק, וחיברנו את קהילת יהודי הולנד. וככה ממש ממש בכל עיר, צרפת מחוברת לאופקים, גרמניה מחוברת לצפת, הקהילות היהודיות בדרום אמריקה מחוברות
בית קקל בבית שען. אנחנו מבטיחים שאותן משלחות מתנועות הנוער מהתפוצות, משלחות התורמים שמגיעות לארץ ומבקרות את הפרויקטים של קקל, הן תגענה לאותן הרשויות והתחברו ויקיימו את אותו קשר בלתי אמצעי ישיר בין הנוער בתפוצות לבין הנוער שלנו, וככה יוכלו לחזק את הקשר ביניהם. So Roni here is describing how the Jewish National Fund is really forging this connection between the younger generations in the diaspora and communities in Israel through this flagship project of Bet Kakal. So every community in Israel which has a Bet Kakal with the after school activity, the one closing disparities between populations within Israel, is also connected to a community abroad of Jewish National Fund donors and so on. So for example, a Bet Kakal located in southern Israel in Sderot is connected to a community JNF Canada. And JNF in Canada, or a community in France, or a community in the UK, and so on, and of course different areas here in the US, which makes really enforces a stronger connection and a direct connection between these communities. השאלה הבאה שלי זה באמת אולי קצת יותר קשור, כי אתה מתעסק בגיוס משאבים לתורמים של הקרן קיימת. איזה נושאים באמת הכי חשובים להם, שהם באים ואומרים לך, אנחנו חשוב לנו לראות איזה שינוי או איזה תרומה אנחנו עושים בכיוון שאנחנו באמת נראה את זה הולך וצומח. כאילו, אתה אומר שהם באים ורואים ומלווים את הפרויקט, אז יש להם גם את הבחירה, כלומר? בוודאי, קק"ל מקיימת מאות פרויקטים שמוצאים לתורמים שלנו ברחבי כל העולם. אנחנו מחוברים לתורמי קק"ל ב-40 מדינות, ממערב קנדה ועד אוסטרליה. מדברים בשלל שפות, וכל תורם יש לו את החלום שלו. אני אולי אתן דוגמה קטנה על אחד התורמים שפגשנו לאחרונה בדרום אמריקה. אדם, כאמור, קק"ל זאת מקבית עממית. אנחנו פונים לכל התורמים, גם מטבע של סנט, זו תרומה שקק"ל בשמחה מקבלת. ובאחת מהמדינות בדרום אמריקה אישית, ראיתי אדם מאוד מבוגר, נראה גם ערירי, לא בעל אמצעים או בעל משאבים. ראיתי אותו ניגש באחד מערבי קק"ל שקיימנו שם, מוציא מהכיס כמה מטבעות, רואים שאלה מטבעות אחרונות שלו, והוא מניח אותם לתוך קופת קק"ל. ניגשתי לאותו סבא, אפשר לקרוא לו באמת, בגיל שלו, ושאלתי אותו, אנחנו, קרן קיימת לישראל, מברכים כמובן כל תרומה, כל סנט, כל פסו שנשלח אלינו, אבל מה גורם לך לתת את כספך האחרון, איך תחזור הביתה? והוא אומר, אתה לא מבין, בשבילי, בגילי, במצבי, להגיע לארץ, לבקר את ישראל, זה לא רק תשלום על כרטיס טיסה, זה לא רק 30 שעות טיסה, זה באמת מעמד שבגילי כבר קשה לי מאוד לקיים אותו. אבל כל מטבע שאני מכניס לקופת קק"ל, זה חיבור לארץ ישראל. נגעתי בקופת קק"ל כאילו נגעתי באדמת ארץ הקודש. ומבחינתי זו המצווה שאני עושה כל שנה כשאני מגיע לאירוע של קק"ל. כשאני רואה תורמים כאלה, אני חושב ש את עוד לא עבדה תקוותינו. יפה מאוד, אז רק תרגום אחרון. So I asked Roni here about how donations are being made to Kakal and whether donors can have their input and ask the Jewish fund where they would like their donation to go to. So Roni here gave a wonderful example. He just told us a story about one of the donors who's not a wealthy person. He's a Haredi. He's a very old man. He lives in South America, and it's not like he has a lot of money, but for him, and he met him at an event of the Jewish National Fund, and for this person, he described to Roni that every time he puts his coins or bills, the last ones that he has, in the Kakal donation, how do you call it, the kupa, the blue box. It's a blue box. Oh, right. There's a term for it. He feels it's as if he just, you know, touched the ground of Israel, because for him to take this trip all the way to Israel at his age, it's not something that's doable, but that's how he feels that he's actually participating and touching the ground in Israel. So that was a wonderful story. Thank you for this and for everything else that you do.